הופ, הופ, רכב, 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 רכב. רומי, יש רכב. רכב. רכב, רכב, רגע, נהוג אותו. נהוג אותו. שנייה, שנייה, נהוג אותו, נהוג אותו. אוי, פאק, הם עצרו פה. דור. דור, תיזהר, הם עצרו לידך איפשהו. שתי רכבים. פגעתי בו. אחד מת. כאילו, לא יודע, מישהו הפיל אותו לנוק. רגע, רומי, רגע. איפה שאני יצא? דור, תיזהר, אל תיכנס אליהם, דור, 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 תעשה טובה, אל תיכנס אליהם. אני לא נכנס. רגע, רומי, יום. תיזהר לא ליפול. רגע, רומי, עכשיו אני לא יכול. הנה, אני מעלה בחלון. פאק, אני בנוקס. שחר, בוא מאחורי הזה. רגע, זה רומי משחקים. ראיתי דור, הם מעליך בחלון. חפרת לי, רומי. רגע, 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 רגע. אתה יכול להציל אותו? הנה. הוא, אני חי, אני חי. הבנתי אותו. דור, הם קפצו, תיזהר, הם זורקים רימונים. דור, הנה אחד פה מאחורה. רומי, שנייה, שנייה, רומי. שנייה אחת. אני הולך לו מסביב. עוד אחד בנוק. איפה הם? בנוק? כן, שחר, הוא שם. תמוד, יא כלב. על הגג, על הגג, על הגג. פאק, אני בנוק. אוי, שיט. טוב, אני מת, אני קחי, קחי, הנה, תשחקי, קחי. אוף. רגע, רגע, שנייה. הנה. מאיפה הוריד אותך, שחר? מהגג. כל הכבוד. כן. רוצה לשים בזניות, לדבר עם אלירן ודור? דור, עוד אחד בנוק, ואחד על הגג שם. הנה, תשמע. יאללה. לפני שהוא יציל אותו. יואו, הוא הוריד אותי, לירן. תרוג אותו, הוא מאחורי הזה. טוב. מה זה, יש פה רכב, לירן. לירן, יש פה רכב שנוסע. תצא אליהם בואו פסה טובה. מה זה, הוא תקוע כאילו? נשמע ככה. דור, הם צופרים פה. דור, וואי. מה? בנוק. טוב מאוד, טוב מאוד, יש עוד אחד אבל איתו. דור, תעלה, תעלה. אין זונה.
איפה הוא ירה עליך? לא צריך להבין. איפה הוא, אלירן? בתוך הבוטקה הזה שם. אני לא צריך להבין איפה אתה יורה. את הבוטקה, אתה רואה את הבוטקה עם הרכב שם? לא, אבל יש גם מצד ימין. מכיוון הבתים. כן, אני יודע. אני יודע, מה אני אעשה? אני... ראית, הוא סגר את הדלת? מישהו ירה עליי. כן, כן, יורים עלינו מכיוון הבתים. מה זה? מאחורה נראה לי. וואו, וואו. ראיתי, מהחלון. עכשיו הבן זונה הזה. שיט! בן זונה. מהחלון שם הדור במבנה. איך. מי יורה עליך אבל? אני מת. גם מהחלון וגם מצד שמאל. יואו. תשכב, תשכב. הנה הוא. טוב מאוד, עוד אין מצד ימין שלך. טוב מאוד. וואו, עוד אחד שוכב, שתיים. הנה הנה, כן כן. טוב מאוד, עוד אחד. מה זה הרפל הזה עכשיו? אני לא רואה כלום. איפה הוא? פאק. דור, תסתכל ימינה, תסתכל ימינה. אני רואה אותה, אני רואה אותה. טוב מאוד, איזה יופי.